ויהי מקץ שנתיים ימים וברוך עולם, והנה עומד עלי אור. והנה מן האור עולות שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר ותרענה באחו. כתוב ברבותינו שעל ידי חלומות הקדוש ברוך הוא שלח את יוסף לגלות. על ידי חלומות הוא העלה אותו מן הגלות ועשה אותו מלך. ובאמת כל עניין החלומות הוא עניין תמוע לכאורה. למה? זה כמה שניות מתוך קצב זמן שהאדם ישן. והקדוש ברוך הוא מראה לאדם איזה חיזיון. שהחיזיון הזה בדרך כלל הוא הבל. אין בחלום ממש. חלומות שווה. השווה ידברו, כך כתוב. יש אנשים שהם מאוד מאמינים בחלומות. אם יש איזה חלום, וואי, איזו מיד נלחץ, הוא מעמיד את כל בית הכנסת על הרגליים, תשמעו, חלום חלמתי, הוא פותר אין אותו. טוב, רבותינו התייחסו לחלומות. יש, גם בנח וגם בתורה שבעל פה, יש פרק שלם, פרק הרואה, במסכת ברכות פרק 9, שם יש התייחסות גדולה מאוד לחלום בכלל. אבל הם היו זהירים מאוד. תלוי מי החולם. כתוב שהחפץ חיים עליו השלום חלם פעם אחת חלום, קם בבוקר התענה, אז נגמרה התענית שלו, תענית יחיד, תענית חלום. ובערב תלמידו שואל אותו, אומר לו, רבנו, למה היה בתענית היום? מה יום יומיים הפטירת יורצייט של אבא או אמא? אמר לו, חלום חלמתי. וכתוב שיפה תענית לחלום כאש בנעורת. אז החלטתי להתענות. אמר לו, מה חלם רבנו שהשיניים נופלות? אמר, חס ושלום. ספר תורה נשרף, חס ושלום. איך אתה מדבר? אמר, חלם שנמצא ביום כיפור נעילה, חס ושלום. אמר לו, אז לא מצאתי עוד חלום שכתוב ברבותינו שאדם צריך להתענות. אמר לו, חלמתי בלילה שאני נהיה עשיר. אז מיד התעניתי. למה רבנו? הוא אומר, אם זה חלום הבל, אוי לי שזה מה שמרים לי מהשמיים. עשירות? מה, אני לא חושב על זה, לא מתפלל על זה, לא כלום. ואם זה חלום אמת, מצווה לבטל את החלום הזה. למה? עם הרבה כסף אני לא אזכה ללמוד תורה. לא צריך, תודה רבה. הוא אומר, אני יודע מה הנזק שמי שיש לו. רבותינו כן נזהרו. אמנם באמת תענית חלום מבטלת, עד כדי כך אמרו שמי שראה חלום בנפשו עגומה עליו יתענה אפילו בשבת. בן עובדיה אמר עליו השלום שילך לאהוב שלו, לרב, שיעשה לו הטבת חלום, שיפתור לו לטובה. אבל יש אנשים שהם כבר פתרו לעצמם את החלום במוח, לא משנה מה תגיד לו, זה לא יעזור. אחרי זה הוא יתענה בשבת, צריך למיטב תעניתה לתעניתה. וחנוכה מה? גם? שלום, כי אדם התענה תענית חלום בחנוכה. אסור להתענות. זה כמו פורים, מילא פורים, יש לנו מצווה בארוחות. חנוכה כתוב ריבוי הסעודות שעושים בחנוכה, סעודות הרשות הן, שלא כברו למשתה ושמחה, אלא להודות ולשבח. אז אם היה לי עכשיו, אני יכול להבין שיש איסור. יש איסור באמת להתענות בחנוכה? אין לי חיוב לאכול. אז עכשיו יש לי חיוב להתענות. אז אם הוא עושה כמו השבת, צריך להתענות שלושה ימים. אז מה אתה אומר, אדם כזה שתענה בחנוכה, אז כדי מצוות, תענה בחנוכה, תענית חלום, יעשה עוד תענית? אם זה בשבת, או שלוש תעניות. למה? שבת, ראש חודש וחנוכה. וואי, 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 וואי. חצי שבוע, נתנו 72 שעות. וואי, וואי, וואי. אז מה הלכה? הלכה באמת אתם צודקים, שמה? צריך למיטב תעניתה לתעניתה, למה כתוב במגילה תענית. חנוכה ופורים הם נקראים ימים טובים שלא מתענים לא לפניהם ולא לאחריהם, בטח שלא בהם. אז החפץ חיים ידע, מבטלים, אפשר לבטל את החלום. שאלה, מה זה החלום הזה בכלל? אז בגמרא כתוב שהחלום הוא אחד מ-60 בנבואה. כשאדם עכשיו חולם חלום, יש מסר שהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר, אבל לא לכל אנשים. יש אדם שברוך השם הוא גברה רבה, אז הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר לו מסר. ככה כותב החתם סופר, החתם סופר בהלוויה של אמא שלו עליה השלום, עמד בהלוויה ואמר,
על אמא אני אומר את הפסוק, כי לא יעשה השם אלוקים דבר כי מגלה סודו אל עבדיו הנביאים. שלא היה דבר קורה בעולם בלי שהייתה אמא חולמת. הייתה קמה בבוקר ואומרת, פורצת מלחמה רוסיה צרפת. קמה בבוקר אומרת, יהיה יוקר שערים. כמה שהייתה אומרת, אמא איך את יודעת? אמרו לי בחלום, ראיתי בחלום, הייתה יודעת. הבן יוסף חיים כותב, בעל בן איש חי עליו השלום, הוא כותב שכל העניין של החלום זה מעין עולם הבא. למה? כתוב בגמרא בסוף מסכת תענית, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, והוא באמצע וכולם מצביעים ואומרים, הנה אלוהינו זה קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו נגיד למצליחה בשורתו וכו'. הוא אומר, מחול זה אותיות חלום. כלומר, כשיהיה גאולה, אז כתוב, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. אז הוא עוד מביא עוד, הוא אומר שחולם זה אותיות מחול וחלום ומוחל, הוא עושה מזה הרבה הרבה רבי יוסף חיים. הוא אומר, תדע לך שזה החולם, זה הניקוד העליון, לבוא ולרמז על העולם הבא, זה העולם שאנחנו מחכים לו. אבל בהבנה לדעת מה זה כשאדם חולם חלום, זה בעצם מסר מהשם. לו יזכה האדם, הוא יבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. היו ברבותינו שהיו מקבלים גילויים בתוך החלום של לימוד תורה. כך אמר הגאון מווילנה. שאלו אותו, למה האדם צריך לישון? למה צריך לישון? הקדוש ברוך הוא נותן לנו סוללות לשבוע שלם, מטעינים אותו פעם בשבוע. אמר להם, יש השגות בתורה ובקרבת האלוקות שאי אפשר להשיג אותם כשאדם ער. כשהוא ישן, אז כאלף שנים בעיניך כיום אתמול כיעבור, והשמורה בלילה רגע אחד. מה זה? אומר, זה אדם שזוכה, כך אמר הגאון מווילנה, לזכך את עצמו. כל היום הוא משתדל לעשות את רצון השם, מגיע הלילה, הוא הולך לישון. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו כל מה שעמלת זה כעין וכאפס למה שאני הולך עכשיו לתת לך. ואז הוא נותן לאדם הזה עילוי גדול. כך מספר בספר שפחי האריזל על רבנו יצחק לורי האשכנזי, רבנו הארי. הוא אומר שרבי חיים ויטל העיד שרבנו הארי סיפר לו, דע לך, כל לילה איך שהוא קורא קריאת שמע, עוצם את עיניו ונשמתו יוצאת ועומדת בעולם העליון, עומדת שם בהיכל בשמיים, ומקבל את פניה ממתי צר הפנים. כתוב ברבותינו זה יוסף הצדיק, ניצוץ ממתי זה ביוסף הצדיק היה, שהוא המלאך ממתי נקרא עבד, ולעבד נמכר יוסף, וזה סודות גדולים. נער מתר והוא נער ונמלך, או נער ונער, או הזה רבנו הארי היה עומד שם בשמיים והיה שואל אותו במתת, איזה ישיבה כבודו רוצה ללכת הלילה? נלמד תורה מרבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, אולי אביי ורבה. וכל לילה הייתה נשמתו הולכת למקום אחר ולומדת סתרי תורה ודברים שהם כבשונו של עולם. ומשם כל הסיפורים המפורסמים שרבנו הארי היה ישן שעתיים בשבת, מביא את זה כפה חיים, והגאון חידה כבר כתב שאמרו שינה בשבת תענוג, שתיבות שבת. טוב, אומר הגאון חידה, זה למי שלומד תורה כל השבוע, אז שינה בשבת תענוג. אומר, אבל אנחנו, אומר על עצמו, אוי אוי, אומר, אנחנו שטרודים למזונותינו, אנחנו לא לומדים כל השבוע, אז אצלנו שיעור בשבת תענוג, אנחנו נלמד בשבת. והוא כותב על עצמו, גם הוא אין מנהגו לישון בשבת בצהריים. אז רבנו הארי כשהיה ישן היה לומד בין לבין. הבנים של הגר"א כך כותבים בהקדמה לפירוש של השולחן ערוך בהגה, הם כותבים שם שאבא שלהם היה ישן חצי שעה כל שש שעות, ובחצי שעה הזו היה משנן פרקי משנה. איך עושים את זה? מי שמצליח שיאמר לי, תן לו את השם שלי שיתפלל עליי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מצווה לישון, מותר לישון, אין שום בעיה, רק מה? כל דבר לא להגזים. מצווה לאכול טוב בשבת, עונג שבת, לא יגזים.
מצווה לשתות, לא יגזים. מצווה לישון, לא יגזים. ישן כמה שהוא צריך כדי שלא כוח לעבוד את השם. רבנו הריג שהיה ישן, השפתיים שלו היו זזות, אז התקרבו לשמוע, התעורר. מה קרה רבנו? אמרו לי סודות העליונים בדבר התונו של בלעם, שעם 80 שנה רצוף אני אדבר לילה ויום, לא יספיק בכמה דקות האלו. כלומר, יש מי שישן והוא מתקן תיקונים גדולים בשינה. ויש אולי הפוך. נכון, שינה לרשעים טובה להם וטובה לעולם, שלא עושים נזק. אבל בתוך השינה הזאת, כשהמוח מסתלק, הקדוש ברוך הוא מוריד לאדם גילויים גדולים. זה אחד הפרסמאות כתוב. אז נכון, הרבה... שתיים, לא כולם. שתיים, אם היה יותר, אז זה לא היה כל כך... אז למה אנחנו חולמים? מה יש בחלומות שלנו? מה זה החלום הזה? מה זה, רוצים להראות לנו סרט? לפעמים גם... נכון, אבל לפעמים זה שטויות. אתה רואה בן אדם מסכים, פתאום הוא קופץ. יש שיניים, ואחלו שיניים. או. אה, כן. הלך לפי הדפה, יש חשב נהיה מיליונר. אז אם באמת היה, אפילו לא הלך לרופא שיניים, חשב על רופא שיניים זה מספיק. אפילו סתם אם הוא טיפל בשיניים באותו יום בעצמו, בלי רופא, זה מספיק. לא נגיד לו עכשיו חלמת על שיניים שנופלות, אוי ואבוי. לא. אבל לפעמים אתה רואה אותו קופץ, אתה אומר, מה קרה? הוא אומר, נפלתי. נפלתי, אתה במיטה, הכל בסדר. מה, לא יודע, חשבתי שנפלתי, התעוררתי, קפצתי. מה יש בזה? אם בחלום אין כלום, למה האם של יוסף אמרו לו, אבל לא, הם לא חלמנו? אז הם פתרו, קודם כל הם פתרו לו את זה. הם אמרו לו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, פתרו לו את זה. הנה כבר נפטר החלום, חלס. אפשר לומר את זה בלשון שאלה, אפשר בניחותא? הם אמרו לו את זה בלשון שאלה, אמן, למה לא? בפרשה שלנו, התקיים הדבר. ראו אותו, השתחוו לו אפיים ארצה. הנה התקיימו החלומות. עכשיו למה לא? אם באמת האדם יודע מה התפקיד של לשמוע הקדוש ברוך הוא שלח אותו, אז אין בעיה. יוסף ידע שיש לו את הגינוני מלכות מגיל צעיר, הוא ראה את זה, והוא נער את בני ולאב, את בני זלפן יש אביו, הוא מההתחלה כבר היה אדם כזה שמקבץ סביבו את אותם אנשים שהוא פורס עליהם חסות, וכיוון שהוא הצליח לפרוס עליהם חסות על אותם בני בלה ובני זלפה, אחרי זה כשהוא נהיה שליט במצרים. וכאן יש הבדל גדול בין שני סוגי מלאכים, מי יצליח ומי לא יצליח. למה? יוסף הצדיק בגיל 30 בעומדו לפני פרעה, בגיל 110 הוא נפטר. זה אומר 80 שנה יוסף הצדיק מלך. לא היה מלך כזה, אפילו מלכי ישראל. לא היה מלך שמלך 80 שנה רצוף והציל את כל העולם. ויוסף הוא המשביר. למה, מה היה ליוסף? יוסף הבין, לא באתי לתפקיד כדי שישרתו אותי, אלא באתי לתפקיד כדי לשרת את האחרים. וזה הבדל תאומי. יש בן אדם אמר לי, אני יושב בבית שקט ושענן. אמרתי לו, ברוך השם, כסף מנהלן, זה שאלת הגמרא בקידוש אין בית. פרנסה מנין? אומר לי, מה הבאתי ילדים לעולם? הם הולכים לפרנס, הולכים, עושים, מביאים כסף, אנחנו אוכלים. אמרתי לו, יש חוק חינוך חובה, אתה לא שולח אותם? הוא לא צריך, אל תדווח, תרשום אותם, הם לא יכולים להגיע, הולכים לפני שמותר להם לעבוד בחוק אפילו. זה הוא שולח אותו מלצר, וזה נער שליחויות, וזה. הוא אומר, אני בשביל זה הבאתי ילדים, שישרתו אותי. ויש הורים בדיוק להפך, הוא בגיל 80 עדיין משרת את הילדים שלו, בני 60, בני 50, בני 40. וגם את הנכדים. וגם את הנכדים, והוא עושה את זה בשמחה ובטוב לבב. יש ויש. יש אחד רואה זכות בלשרת אחרים, ויש אחד בדיוק הפוך. מה הדרך הנכונה? שרת האחרים, וכמה זה קשה? זה מה שכבודו עושה כל הזמן. אמן. אני מוכן. אם השם מוכן, אני גם מוכן. שנזכה. כתוב על יוסף בפרשה שלנו, ויוסף הוא המשביר. יסוד ומלכות. יוסף הוא המשביר, לא מעניין אותו כלום. הוא בעצמו יושב על כל דבר ועל הרשימות, והוא פותח את האוצרות. כתוב שרבי פתח אוצרות בשני רעב. למה? אומר רבי, לא ממונים עובדים, לא משרתים, אני עובד. וכך שאמרו לבן של שלמה המלך, אם תהיה עבד לעם הזה תצליח. מסופר
על הרופא של הסולטן הטורקי, קראו לו ניסים רחמים. הוא היה מגיע, בודק אותו, רואה שהכל בסדר, היה יהודי חכם גדול, אבל הוא היה רופא. טוב, יום אחד הוא יושב, הסולטן אומר לו, בדק את הדופק, אומר לו, הכל בסדר, הסולטן יחיה הרבה שנים. טוב, אין בעיה. אמר לו, בוא נצא היום לטיול. יוצא איתו באוויר הצח, חוזרים. ככה פעם בפעם היו יוצאים לטיול. יום אחד יצאו לטיול, הסולטן אומר לו, תגיד מה קרה אצל היהודים? אני רואה שם נרות בחלונות. מה זה, יום הולדת? אומר לו, לא, יהודים לא מדליקים נרות ביום הולדת. זה המצאה שלכם. מה זה? אמר לו, חנוכה. אמר לו, מה זה חנוכה? סיפר לו את כל הסיפור. שלא רצו לתת ליהודים לשמור תורה ומצוות, והקדוש ברוך הוא עשה נס וכו' וכו'. אמר לו, מעניין הסיפור הזה, מאוד מעניין. אז הרופא אמר לו, לא כולם כמו הסולטן ירום הודו, שנותן לנו ככה לנהל חיים יהודיים. אמר לו, ניתן לו רעיונות בראש, גזור גזרות עכשיו. טוב, התקרבו לחלונות, מצא חיים בינה, ותראה איזה יופי שורה, חמש, מה זה הגבוה? אמר לו, אם כבר שאלת בו. הכניס אותו פנימה לבית, הראה לו, זה המנורת חנוכה. חמש נרות, זה כל אחד, התחלנו לפני חמישה ימים, בלילה הראשון אחד, בלילה השני שניים, וכן הלאה. אמר לו, הלילה חמש נרות. אמר לו, עד כמה סופרים? אמר לו, עד שמונה. אמר לו, וזה הגבוה, זה המלך שלהם, זה הסולטן של הנרות? אמר לו, לא, זה השמש. אמר לו, מה זה שמש? אמר לו, איתו אנחנו מדליקים את כולם, שמים אותו למעלה. אמר לו, איזה שטויות אתה מדבר? ראית פעם דבר כזה? שהמלך הולך משמש את כולם? ואחרי זה מה? הוא אומר, אבל הוא לא מלך, הוא שמש. אמר לו את המילה בערבית, שיבין. אמר לו, אתה מתכוון שהוא משרת אותם? אמר לו, הוא משרת, איתו אנחנו מדליקים. חדם. איך? חדם. חדם. אמר לו, הוא חדם, יש סדם עם אח שמו ויש חדם. טוב. אמר לו, אני לא מאמין. אמר לו, למה? אמר לו, אם באמת הוא גמר את התפקיד שלו, למה אתה לא מכבה אותו? זה נר קדוש כמו הנרות האלו? אמר לו, אני לא אמרתי קדוש, אמרתי חיוב ואמרתי רשות. אמר לו, מה זה חיוב? תודה, מה כן, קדוש. אמר לו, לא, זה לא קדוש כמותם. אמר לו, אם הוא לא קדוש כמותם, למה הוא דולק? הוא גמר את התפקיד שלו, התפקיד שלו להדליק, תכבה אותו. ונניח שהוא יותר פשוט מהם, למה הוא לא נמוך? אתה מבדיל אותו מכולם, מגביה אותו כמו הווזיר, כמו הסולטן. הוא יותר גבוה מכולם, והוא יש לו ממלכה מפני עצמו בארמון. אמר לו, לא, שמש זה לא זה. אמר לו, תשמע, אני מריח שיש פה סוד שאתה לא רוצה לגלות לי. שלושה ימים לא תגלה לי את הסוד של השמש, אני הורג אותך. זה מסכן, אמר, אני גם טיפש, רציתי לגלות לסולטן מה זה חנוכה, סיבכתי את עצמי. אמר לו, טוב, טוב, אדוני הסולטן, אני שלושה ימים מגלה לך. טוב, כעס הסולטן, אמר לו, טוב, אני אלווה את הסולטן לארמון, אל תלווה אותי. רצית לרמות אותי, לשקר אותי, לא לומר לי מה הסוד של השמש. אמרת לי שהוא פשוט והוא גבוה, ראיתי אותו, איזה נר יפה עשו לו. לא רוצה להתייחס אליך, שלושה ימים תשובה. אבל עוד דמך בראשך, ואני אבטל את החג הזה ליהודים. וואו, עכשיו הוא סיבך את כולם. הלך הסולטן, זה חוזר הביתה, אבל וחפוי ראש, מקבלים אותו בניו ובני ביתו. אבא, אבא, נדליק נחנוכה. כן, נדליק. למה אתה עצב? לא משנה. האישה הייתה אשת חיל, ידעה. תעזבו את אבא עכשיו. תן לו רגע. נדליק נחנוכה, עשתה לו לביבות, אכלו, שתו. שלחה אחד הילדים, אמרה לו, קח מכתב, תיתן לרב. המכתב היא כתבה, בעלי הרופא חזר מהסולטן עצב, אולי יש גזירה, אולי קרה משהו, הוא לא רוצה לדבר איתי, אני מכבדת אותו, כבודו יעשה כחוכמתו. הייתה אישה משכלת, אשת חיל, חכמה. לקח הפתק, הילד רץ מהר, דפק בדלת, הרב פותח, אומר, אמא ביקשה לשלוח. פותח את הפתק, כותב, נא לא למסור לבעלי שכתבתי הפתק הזה. פותח, קורא, חמור מאוד. סולטן יכול לגזור גזרות. טוב, מה לשמה שלו, בוא נלך ביחד, נעשה סיבוב.
עשו סיבוב ככה ברחובות של היהודים, עוברים כמה בתים, עוברים חג שמח, נכנסו גם לבית שלו, פתאום הרופא אותו, רבנו, מה זכיתי? אמר לו, הריח של הלביבות שרעייתך עשתה, זה התפשט בכל רחוב, הייתי אצל משפחת כהן, משפחת לוי, אמרתי, תיכנס גם אצלך. כבוד גדול בשבילנו, הרב יושב פה, אומר לו, אולי אנחנו נעשה סיבוב. שמחה, מה שהרב יגיד, עשה לו צלחת, ארוזה יפה, זה ייתנו לרבנית, ויצא איתו לסיבוב. אמר לו, איך הולכת את הסולטן, אם הכל בסדר, תוך כדי רמז להשמה שלו שילך. עכשיו הוא הרב, יחד עם הרופא הזה לבד. אמר לו, ברוך השם, מה אגיד לך? מה קרה, מה אגיד לך? הוא אומר, עשיתי סיבוב עם הסולטן, בעוונותיי, ראה את החנוכיות, שאל שאלות, ואין לי תשובות. הסתבכתי 3 ימים, הוא רוצה את הראש שלי, אין לי תשובה. אמר, מה הוא רוצה? הוא אומר, איך השמה שהוא נר יותר פשוט מכולם, והוא יותר גבוה מכולם? ואם גמרת תפקיד, למה לא חיבו אותו? אלא ודאי שהשמה שהוא יותר חשוב מכולם, ואתה משקר אותי. כמה ניסיתי להסביר לו שהשמה שהוא פשוט, הוא... אומר, מה הבעיה? אני אגיד לך, אתה תגיד לו. אומר לו, אולי רבנו מסכים, אנחנו נעשה סיבוב עד ההורמון שלו, אני אקרא לו החוצה, הוא שמע מהרב, דברי אלוקים חיים. אבל בטוח זה התשובה, לרב יש תשובה? אמר לו, כן, בעזרת השם. טוב, הלכו ביחד, זה שמח וטוב לב, פתאום הוא לא מרגיש את ההליכה. נעשה קל קצבי, רץ מהר, מן הסולטן הרופא היהודי בחוץ, מה הוא רוצה? מה? יש איתו אישיות מכובדת. לבש הבגדים שלו יוצא, אמר לו, שלום עליכם, מי זה? אמר לו, זה הרב של היהודים. שלום עליכם הרב, שלום וברכה. אמר לו, מה זכיתי? אמר, הרופא שלנו אמר לכבודו, היה שאלה. באתי לתרץ, באמת? נכון, זה סוד חשוב, אומר, זה סוד כל כך חשוב, שאפילו הרופא שלנו לא יודע את הסוד הזה. אז הוא לא יכל להגיד לכם. לאנשים הפשוטים, אנחנו מספרים סיפורים. אבל אתה אדם גדול, אני יכול לומר לך את האמת. באמת? אז הרב סימן לרופא, הוא לא תתרחק קצת, שלא תשמע. מן הסולטן בו, ישבו שם בבוסטן של הסולטן, אמר לו, תקשיב טוב. יש עד זית. יוצא זית, הוא גדל, וגדל, וגדל, וגדל. אמר לו, אם לא יוציא אותו מהעץ, מה יקרה לו? אמר לו, אחד מהשניים, או שהוא ייפול, או שהוא ייבש. לאט לאט, לא משתמשים בו, לא מורידים אותו, נגמר. הוא ילך ויתייבש. אז אמר לו, כשאתה מוציא אותו מהעץ, מה אתה עושה איתו? הוא אומר, לוקחים אותו לבית הבד, ושם מכניסים אותו תחת הקורה. יש כמו גלגל אבן, ומועכים אותו, אומר לו, ומה קורה? אומר לו, זב השמן שלו, שמן זית, אין כמוהו בעולם. אמר לו, טוב. אחרי זה לקחת את השמן, מה אתה עושה? שם אותו בתוך כוסית, שורף אותו. אמר לו, כן. אמר לו, אם היינו משאירים אותו בעץ, מישהו היה נהנה ממנו? אמר לו, לא. אמר לו, זה מה שבא השמש לומר. השמש אומר, אני בסך הכל משמש. אני בסך הכל עושה בשביל אחרים. אז אנחנו אומרים לו, אתה כל כך חשוב, אתה עושה בשביל אחרים, אתה תהיה יותר גבוה מכולם. כי אם היינו משאירים אותך בעץ, אז השמן שלך היה נשאר לעצמך, בסוף גם הוא היה הולך ואף אחד לא נהנה. הוצאנו אותך. קרטנו, שברנו, מסקנו, עשינו שם קטיטה עד שברוך השם זב השמן שלך וגם את השמן שלך הדלקנו. כלומר, אנחנו אומרים לשמש, כשאתה תעשה למען אחרים, אפילו שזה בעמל גדול, אפילו שזה ביזע, בסופו של דבר אתה זכית להעיר אחרים, וזה העיקר העיקרים. אמר לו הרב לסולטן, תדע לך אדוני הסולטן, בעם ישראל, כל מנהיג ציבור הוא עבד של הציבור. כל אבא בבית הוא עבד של הילדים שלו. והוא עושה את זה באהבה. אם הוא היה נשמר לעצמו ואומר, אני לא רוצה. הכרנו כמה כאלה, לא עליכם, הוא לא רוצה להתחתן. אומר, השם ברך אותי בהרבה מאוד כסף, אני לא חולק את הכסף הזה עם אף אחד. טוב, נעשה הסכם ממון, אומר, גם בזה אני לא מאמין. לא רוצה. זה יש לי תלמיד עורך דין,
הבאתי אותו, הנה הוא יהיה, גם הוא, גם דיין, הכל. הוא אומר לי, ואם תרצה רהיטים? מה? עכשיו היא תרצה אוכל? הוא אומר לי, הכסף לא מיועד לחלוקה. נשאר לבד. בנבחת, כנראה. מה נעשה? יש גם כאלה. אמר, אם אדם נשמר, כמה שהוא יהיה חזק ועשיר ויפה, אבל הוא נשמר לעצמו, אף אחד לא יכול ליהנות, לא יהיה המשכיות. כשבן אדם אומר, אני מוכן לתת משלי, כן, לאישה שהבאתי בדלת אמותיי, ברוך השם, מקדש אותה כדת משה וישראל, אחרי זה מביא ילדים, עובד בשבילהם, ואין סוף. הורה יכול להיות בן 90, והוא דואג לילדים שלו. אכלו, שתו, כולם יש להם מה ללבוש. אמר לו, זה בעצם מה שאנחנו מנחילים לדורות עולם. לא קל להיות הורה, לא קל להיות מדריך, לא קל להיות מלך, לא קל להיות סולטן. אבל אתה מחיה אנשים אחרים. לכן אנחנו לוקחים את השמש, שמים אותו למעלה. ואנחנו קוראים לו חולין, לא קוראים לו קודש. הוא קידש את כולם, הוא עצמו חולין. תעשו בי איזה שירות שאתם רוצים, מקובל עליי. סולטן התלהב, חיבק אותו, חיבוק גדול. אמר לו, זה סוד גדול, אל תגלה לרופא. אמר לו, זה בינינו, אל תדאג, אומר לו הרב. כן, זה סוד גדול, הם לא יודעים. אנחנו אומרים להם, זה חולין, נגמר הסיפור. הלך הסולטן שמח וטוב לב לו לפני שנתן לו מתנה גדולה לרב. אמר לו, זה טבעת יהלומים. כבוד בשבילי לחלוק את זה איתך. לא רצה הרב, אמר לו, סולם, אתה לא תחי, אמר לו, נורא. אתה מנהיג של ציבור, אתה עבד כל היום לציבור, שיהיה לך. טוב. הרופא רואה אותו, אומר לו, הרב, נו, מה עם הראש שלי? בסדר? שלושה ימים. אמר לו, לא תדאג, הכל בסדר. מה הרב אמר לו? חזר הרב על הדברים. אמר לו, הרב, זה שקר? אמר לו, זה לא שקר. זה אמת לאמיתה. הלקח הוא אמיתי. רק באמת יש שם משהו נר חולין. רק אם אתה תזכור את מה שאמרתי למלך ותתנהג עם זה ותבין שבתור רופא אתה לא רוצה לקצור עכשיו את כל התעודות והיוקרה אלא הכבוד בשבילי ללכת לרפא את זה ולעזור לזה ולסייע לזה אני עבד אז הקדוש ברוך הוא יגביע אותך יותר מכולם וכמה הדבר הזה הוא ניכר בכל מקום ובעיקר רואים את זה חכמי התורה אתה רואה אותם שהם אין להם לא יום ולא לילה הן שעות קבלת קהל, חם יהודה צד כמרן ראש הישיבה עליו השלום. אחרי שחלה, ושמו שם שעות קבלת קהל, הוא לא ידע בכלל. יום אחד הוא בא לצאת למדרגות, הוא לא יוצא הרבה מהבית, אחרי שחלה. פתאום הוא רואה את הדף הזה, הוא כעס. הוא קרא לבני ביתו, אמר, מי עשה את זה שלא על דעתי? אמרו לו, חתנים, לכבודך. אבא, לכבודך, אתה מרגיש לא טוב. אמר, יגיע יהודי מתל אביב באוטובוסים, עלה שתי קומות, פתאום הוא רואה דבר כזה. אתם יודעים, זה עוגמת נפש. אמרו לו, אבל עוגמת נפש, אנחנו רוצים לשמור עליך גם. אמר, מה אני שווה בלי העם הזה? נניח שאתם שומרים עליי, נניח, אני מלך. יש מלך בלא עם? יש רב בלי תלמידים? אמר, הם עושים לי טובה, לא אני עושה להם טובה. תראה את ההסתכלות. איך הכל הפוך? כמה היום אתה רואה כאלה שהם עסוקים רק בלהסתרר על הציבור. אני אמרתי באחד השיעורים שצריך לכבד בני תורה. כתר תורה גדול מכולם. הגעתי לשיעור בנתניה. עניין של היהודי בסוף השיעור אמר לי, תדע לך. אני כיבדתי אדם אחד, חשבתי שהוא תלמיד חכם. שילמתי לו שכירות 3 שנים רצוף. כל התשלומים עליי, גז, מים, חשמל, קניתי לו רכב. רק שיבוא ייתן שיעור תורה. וגם זה עשה לנו בעיות, רק במנחלה ערבית, שער הזמן אני לומד תורה בהסגר, לא יודע מה עשה. אחרי 3 שנים התחננתי אליו, טוב, אנחנו לא יכולים יותר להחזיק. אנחנו רוצים שהמקום יפרח, נביא עוד רבנים, כבודו בהסגר, אז אנחנו רוצים להביא רבנים. עמד אמר שהוא עושה חרם, נידוי, שמתי, מכנס לפה, איזה תמיד חכם. אמר לי, מה זה? למה? למה יש למישהו מונופול על התורה? זה לא אדם שבא בשביל הציבור. זה אדם שבא וחושב שהציבור בא בשבילו.
אתם תאכילו אותי ותשקו אותי ותשלמו עליי ותעשו לי, ואם מישהו יבוא לקחת לי חס ושלום את האצטלה די רבנן שלי, חרם נדוי שמתה. אוי ואבוי. לא כאלה חלק יעקב, בחיים זה לא היה כך. לא היה. מי יותר מאמר הדאטרה של המקום הזה עליו השלום זכותו יגן עלינו. ביעקב, היה חולה. כבר היה לא יכול, אתה לא רואה צורה של אדם מסכן. מלאך הוא כבר יזדקח, כל אור הוא כבר יוצא ממנו רק אור. אתה רואה אותו רץ, לא עוד שעור, מה הדבר? בין טיפול לטיפול. למה? תנוח! מי ינוח? על מה אתה מדבר בכלל? פעם היה אחרי טיפול, והיה איזה יום רביעי אחד, הוא גמר את הטיפול, היה הוא נותן שיעור מ-7, מ-7 עד 8, הוא גמר את הטיפול ב-7, אחרי הטיפול ממש, מהבית חולים בא לפה, מ-7 ראינו אותו פה בפתח. אין דברים כאלה. להבין שהם ידעו, אם תהיה עבד לעם הזה. לא תהיה מלך. עבד, ויוסף הוא המשביר, הוא מלמד בדבר הזה שהוא לא נח רגע, עד הרגע האחרון, הוא זה שעומד מול העם, כשבאים לפרעה ואומרים לו, מה יהיה איתנו? אמר לכם שיבוא רעב, הנה הגיע רעב, לא עצרתם תבואה, עצרנו, הרכיב. הוא אומר, מה נעשה? אם גזר על התבואה והרכיב, היגזור עלינו ונמות, פרעה מפחד ממנו, תעשו מה שאמר. אמר לכם למול, תמולו, אמר לכם תהיו עבדים, תהיו עבדים, תעשו מה שאמר. יוסף פעיל מאוד כל הזמן, הוא עסוק מול הציבור. בדור שלנו בדרך כלל, אתם הדור היותר איכותי אני קורא לו, תמיד הדור הקודם הוא יותר איכותי. הדור הצעיר, אתה אומר לו בוא יש עבודה, הוא אומר אני מחפש עבודה בלי להזיע. טוב, בעזרת השם תתחיל בתור פועל, יש לכם משפחה לפרנס. דיברתי עם אדם בן אדם, בעל הבית טוב, הוא ייתן לך לאט לאט, תעלה, מחר מחרתיים, תהיה גם מנהל מחלקה תשב. אומר, לא הרב, אני נולדתי מנהל, אני חייב להיות ישר מנהל. בינתיים אשתך והילדים, מי ייתן להם לאכול? תקום, תצא, תעשה. הדור רוצה לנוח, שיהיה לו אמריקן קומפורט, אתה יודע מה זה? זה איזה ספה, יש לו ריקליינר לרגליים. מגביע את הרגליים בלחיצת כפתור, והוא רוצה לנוח ככה. באמת כסף יבוא אם נאמין יבוא, אבל הילדים לומדים להיות עצלים, לומדים שלא לזוז, וזה לא נכון. עד גיל שיבה אתה רואה את המבוגרים רוצים להירח עוד שבת ועוד שבת ושיבואו די. אני הייתי אומר לאמא שלי, אמא תנוחי. זה הזמן, ליהנות מהנכדים, תחי, שבת לבת, שבת לבן הזה, שבת לבן הזה. אומרת לי, זה הנאה שלי שכל שבת יבוא בן אחר עם כל הנכדים. ואני אתרח ויחין, 4 ו-5 ו-6 סירים, וטוב לי. טוב. כל האימהות. ברוך השם. הערב אמר לי, מישהו התחתן עם אישה, אמרה לו, אני לא מבשלת. תקנה אוכל מוכן. יש לנו כסף. אמר לה, אבל מחילה, לא אכפת לי, גני אוכל מוכל, אני אוהב דווקא פלאפל, פיצה, אבל למה את לא מבשלת? הוא אומרת לו, אני לא יכול להם ראשון, אני בחדר כושר. יום שני אני עושה ריקודים, ריקוד אירובי. יום שלישי אני יוצאת עם חברות. אמר לה, לא הבנתי, אני איפה בסיפור? אומרת, מה? אני אומרת לך שאתה יכול לאכול בחוץ. נו, יותר מזה, זהו. פלא, אתה רואה בחור בן 26, אומר, אני נבוך, לא יודע מה להגיד לה. הרי אני השם. יכולתי להקים בית יותר קדוש, אבל העדפתי להתפשר. ראיתי דברים חיצוניים שמצאו חן בעיניי. יש לזה מחיר. אתה רוצה שהדבר היפה הזה יהיה לידך? יש חדר כושר עכשיו. כל מיני שטויות. בא יוסף הצדיק מלמד אותנו לקח. אתה רוצה להיות... זה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ממשלה ומלוכה, תהיה עבד. אדם לעמל יולד. כל הזמן תעשה למען השני. העושר זה לא שיעשו בשבילי, אף אחד לא אוהב להיות קבצן, שיתנו לו לחם חסד. העושר זה שבן אדם עושה למען אחרים. הוא מתנדב, הוא פועל, הוא עושה, הוא קונה. איזה עושר יש לבן אדם שהוא הולך ונותן למי שאין לו. איזה שמחה, אני פעם הייתי הולך עם אישי, שקצת הזמן שלי עוד היה ברשותי,
הייתי לוקח את רעייתי שתחיה, קונים ממתקים, כותב דבר תורה קטן, מצלם אותו כפול 20 או 30, מהדק לממתק, הולך למחלקת ילדים. מחלה פעם הילדים, פעם אונקולוגיה לא עליכם, כל פעם מחלקה עם שמות כאלה ברמיננים של שדים. ושבת שלום, רפואה שלמה שם, עוברים במיטות. היו גויים אומרים, גויים. אני יכול גם, כן, תולש את הדבר תורה, כי זה לא קשור אליו, הוא יזרוק את זה, נותן לו. רפואה שלמה. ואז הוא אומר לך, אין כמו העם היהודי. לא יכול להיות שאתה קרוב של כל המחלקה. אני לא קרוב שלהם. אני אח שלהם. של כולם. איך, יש פה מבוגרים יותר ממני. לא, כל ישראל אחים באמת. אתה רואה, אין לי קשר דם אליהם. אבל כשאני חולה הם באים. כשהם חולים אני בא. כי זה עם ישראל, זה היהדות שלנו. ולכן אמרתי, כמו היהודים. כשהוא אמר את זה, אז יש לך עושר יותר גדול, אתה רואה את הקידוש השם שיש. לתת, לא לקחת. ילד קטן נולד, איכשהו נולד, מלמדים אותו שהחיים שלו תלויים בזה שהוא ינק. אז השריר שעובד זה השפתיים. הוא יונק, יש חיים. אחרי זה הוא גדל קצת, הוא לוקח כל דבר שהוא מוצא שם בפה, כי הוא מבין שזה מה שהביא לו חיים. לאט לאט מלמדים אותו, זה שלי, וזה שלי, וזה שלי, אז ילד הוא... הוא נעשה מסכן מאוד אנוכי, מאוד אנטיפט, הכל שלי. שהוא גדל, מנסים להוציא את זה ממנו וזה קשה מאוד. כל הזמן צריך לזכור שהילדים האלה הם ככה כי זה היה החיות שלהם. העבודה הגדולה מה לעשות? להרגיל את הילד לתת. לפני הרבה שנים, אולי 10 שנים יותר, אמרתי שם אחד השיעורים, תרגילו את הילד לתת. איך נרגיל? אמרתם כל בוקר, לפני שהולכים לתלמוד תורה, 10 אגורות. קופת צדקה. מסדר, לפני שהילדים יוצאים למוסדות חינוך, נותנים בקופת צדקה. להסביר להם בפני כן מה זה. זה צדקה שאנחנו נותנים לעניים, לוקחים להתמלא את הקופה, נותנים אותה. סיפר לי מישהו, אומר לי, הילד שלי גדל, פתח גמח. בקטן, 500 שקל שהיה לו, פתח גמח, מלווה את זה בתוך הישיבה. בא מישהו, אמר לו, כל הכבוד, אתה נותן את הגמח. כך תרמתי גם 50 שקל, זה עוד 100, זה עוד 200. הוא אומר, נעשה קרן גדולה מאוד, 25,000 שקל, של ילד קטן, בחורצ'יק בישיבה. למה אומר ההרגל הזה, תרגיל אותו לתת? כמו שכותב הרמב״ם, יש 1,000 זהובים לתת לעני אחד, או 1,000 פעם ל1,000 עניים. אבל זהוב אחד, מה הוא יעשה איתו? הוא אומר, זה לא בשבילו, זה בשבילך להרגיל את התנועת כיס. תרגיל את היד לתת, כל הזמן לעשות את המען השני. זה קשה מאוד. למה? כי אדם בדרך כלל רוצה לעצמו. אבל מה יצא לו עם כל זה? את זה יוסף מראה, הוא מראה את זה לכל מצרים, הוא מראה את זה לכל העולם. על זה אומר הקדוש ברוך הוא, כל הכופר בתורתו של חברו, סופו לקפור בתורתו של מקום. יוסף הציל את כל מצרים, בסוף פרעה אומר לו, ידעתי את ישראל וגם את יוסף וגם את ישראל השלח, נגמר. הוא לא ידע את יוסף, אז הוא גם לא ידע את השם, וגם את ישראל הוא משלח. וזו עבודה קשה להרגיל, בפרט בדור שלנו. אמר לי מישהו, יש לי יצר הרע גדול לא להוציא שקל לצדקה. אפילו מעשרות, תגיד, אני מחויב, השם נתן לי. הוא אומר, אני יכול להרוויח בחודש גרוע 15,000 שקל. בסדר, אפשר לחיות עם זה. לא יודע, לא, יצחק. זה בסדר. בסדר, לא יודע. עוד המשכורת של אשתו, אפשר משהו לזוז. אומר לי, אני יודע ש1,500 שקל זה לא שלי בכלל, זה של העניים. ואני מכניס את היד לכיס, הוא אומר, כמו דבק מגניה. לא יכול להוציא. מסכן. הסמכמם לא נותן לו, כן? מה הוא יעשה? אומר לי, אני לא מצליח. בסוף, אם כבר הוצאתי, אני מסתכל על כל המטבעות שיצאו, 10 שקל זה הרבה. מעלים אותו 5 שקל, זה בסדר, 2 שקל, נראה. בסוף לקחתי 10 אגורות, נתתי, ואני מרגיש מה זה טוב עם עצמי. וואי וואי, אם היה אגורה, מה הוא היה עושה? זה נקרא, ויוסף הוא המשביר. מישהו בחינת יוסף, יוסף זה נקרא יסוד, שהוא מביא חיים לעולם. יוסף, איך הוא נהיה פעיל? הוא המשביר.
הוא נותן לכל עם הארץ, הוא נותן לכולם. הוא לא אומר, אני שומר לעצמי, תשמור לעצמך, תישאר אתה עם עצמך. אבל אם תדע לתת לאחרים, לחלק, להשפיע, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נותן, השם צילך, אני הצל שלך. כמו הצל הזה, שאם אתה תשים אותו מול האור, יד פתוחה, הצל פתוח, יד סגורה, הצל סגור. אומר השם, אני בשמיים הצל שלך. יד פתוחה, גם בשמיים נפתח לך השפע. יד סגורה, למעלה נסגר גם. יקחו אליך, הוא מקבל. הוא נותן, הוא מקבל. יקחו אליך. צריך, אבל מנתנו. אבל צריך זכות לזה. צריך להתפלל, אבא תזכה אותי להשפיע על האחרים. הדבר הזה לא פשוט. אני אמרתי, ראיתי אצלנו, שיש כאלה, פתאום אתה רואה אותו בתחנה, הגשם זה לעפוז, מה? יש אספת הורים, אני עושה עם הילד. קח את האוטו שלי. לא, מה פתאום הרב צריך לנסוע לשיעור. באתי לקהילה, אמרתי להם, למה לא כל אחד ייתן כמה שקלים? נקנה רכב. ברוך השם, עומד הרכב מחוץ לבית הכנסת, המפתח נמצא, מי שצריך לוקח. שיהיו בריאים, אשרי ישראל נדבעים ונותנים. רכב לא שייך לאף אחד, שייך לכולם. כל מי שצריך כך, קניות, אספת הורים, מרפאה, לא, מה שצריך, בכבוד. לא? בקלות. מקבל דלק מלא, מחזיר מלא. ביטוח קיים, עשו ביטוח, עשו מה שצריך כך, אל תשלם על זה. מה? שלום כמאמר. לא רולס רויס, אבל נוסע ברוך השם. עוד לא הבאנו לו, צריך להביא לו שיבדוק אותו. לא, טויוטה, טויוטה. אז כבודו אמר על ילד, פעם שמענו שעד גיל 3 מלמדים את הילד לדבר, בגיל 3 כל החיים ישתוק. אז אם כבודו אמר, באמת זה נכון. אז אני אגיד לכם משהו. אנחנו מוצאי שבת, סיפרתי להם שמוצאי שבת, לצערי, אבל ככה הקדוש ברוך הוא גזר, סבא נפטר מנוחתו עדן, וסבא היה שתקן. שני סבים היו לי עליהם השלום, שניהם שתקנים. סבא הזה, אבא אמר בשבעה, ייבדל לחיים, אמר אולי בארבע שנים דיבר 50 מילים. אומר, לא היה מדבר. צא שבת האחרון, נפטר לבית עולמו, קברנו אותו בראשון, סבא. אז הוא היה שתקן, לא מדבר כלום. עכשיו תמיד סבא, אני הכרתי אותו בתור יהודי פשוט, אני לא ידעתי. לא מכיר אותו. פתאום בשבעה מתחילים להגיע כל מיני אנשים. אז הגיעו, אמרו, אתה יודע, סבא שלך היה שרת. כן, אני יודע, שרת בית ספר. סבא בחוץ לארץ, היה בג'רבה. זה אי של כהנים בתוניס. שמה הוא היה חיית מומחה, היה תופר בגדים לצבא הצרפתי, היה עשיר מופלג, גביר גדול. עלה לארץ, חיסל את כל העסקים, בא עם הרבה מאוד כסף, במכס גנבו לו את כל הכסף. יצא נקי מנכסיו, אמרו לו, תתקדם, נשלח לך את זה לכתובת שלך למעברה, את כל הכסף. שמו אותו המעברות, מחכים, התחילו להגיע שמועות שגנבו את הגבירים שהגיעו, אמרו לסבא, תדע לך, אדון עטיה, לא יגיע כלום, לא הקונטיינרים, ולא העסקים של האוכל שהבאת, ולא הכסף. אמר להם, אני לא מאמין, יהודי לא גונב. אולי טבעה, אולי הוא לא רצה לשמוע רע על יהודי. אמר, בטח לא יהודי בארץ הקודש. לא רצה. נולדו לו פה ילדים שיהיו בריאים, זה הדודים שלי ואבא. הוא אומר, נולד ילד אחד, הרגיש לו טוב, לקחו אותו לבית חולים. אמרו לסבא וסבא, אתה תצאו, הוא צריך בדוד. תבוא עוד כמה שעות. חזרו אחרי כמה שעות, איפה הוא? אמרו, נפטר, קברנו אותו. גנבו אותו, דוד מצליח. גנבו אותו. אמרו לו, סבא, שיראו לך תעודת פטירה. לא היה. גנבו אותו, מה חס ושלום. יהודי לא גונב, בטח לא בארץ הקודש. לא רצה להאמין, לשמוע רע על שום יהודי. שנים הוא היה אומר שהשם יזכה אותו, לא להיפטר מן העולם, עד שיזכה לראות את הבן הזה. מה איתו? לא אכפת לו, גדל למקום אחר, רק לפחות חי, טוב לו. רחמי אב על בנים. אז אני לא הכרתי, סבא אחרי שהיה לו את השבר הזה, להיות מהאדם שיש לו עובדים, והוא גביר גדול, פתאום לעבוד בעצמו. מה אתה יודע לעשות? מה שתרצו. בואו, מחפשים שרת בית ספר.
היה לו את החדר שלו, שכן, תקן. היום הייתי בשבעה, היום היה שבעה בתים משם ישר לפה. שמעתי פתאום סיפורים שלא הכרתי על סבא. היה שם בית ספר לחינוך מיוחד, היה לוקח את הילדים האלה לחדר שלו, מה אתה בר מצווה? כן, בוא, מניח לו תפילין. מלמד אותו לאט לאט, שאם אני אשב איתך לטעמי המקרא. ככה אחד אחד, ומה הוא מספרים אחד לשני, מי שמגיע לגיל 13, יכול ללכת לשרת, הוא ילמד אותו לבר מצווה. המנהל עבר שם היום אחד, שומע אותו מנגן, וזה חוזר אחריו, הוא מנגן, חוזר אחריו, יצא הילד, אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, זה ילד בר מצווה, מלמד אותו. אמר לו, אבל אלה חינוך מיוחד, אי אפשר ללמד אותם. תראה כמה מומחים אנחנו מנסים להשקיע עליהם, הם לא קולטים. אני לא יודע, פה הם קולטים. לא יודע איך. אני סך הכל מלמד אותם, הנה, ברוך השם, אני אומר לו, אז לגריש, הוא חוזר אחריי. תשמע, מהיום אנחנו נעשה בר מצוות בכותל, אתה תהיה האבא שלהם. פלא פלאות, הראו לי תמונה היום, אני לא האמנתי, בואי תראה, הנה סבא שלך, מגיע לשם, מניח להם תפילין בכותל, מלמד את הילדים האלה, שהם היו עזובים, לא אבא, לא אמא, לא היה להם מי שישקיע בהם, כי הם נולדו קצת לא כל כך. מי ידע את כל זה? בשקט שלו, בלי יותר מדי, נתן ונתן, אומר השם, אתה נותן, גם אני אתן. 90, למעלה מ-90 שנה, אולי 94, הוא נפטר, לא יודע כמה, הוא לא ראה בחיים שלו בית חולים. 3 שבועות האחרונים של החיים ראה, או שבועיים, נפטר לבית חולמו. כלום, שום דבר. הכל היה השקט שלו, מהאיש יחפץ חיים, הוא אוהב לראות טוב, נצור לשולחן מרע. שפתיך מתדבר מרמה. פלא. אז הוא, זה מתקשר למה שהתחלנו בחלומות, תראו מה זה חלום. פלא. אני חלמתי בלילה הזה שהיה, חלמתי על סבא שהוא ככה זקוף, אציל. הוא אומר, בוא, יש תלית תפילין, הולכים עכשיו לבית הכנסת. באתי, סיפרתי לאבא. אמר לי, בוא תראה מה זה תלית תפילין של סבא שלך. תלית תפילין אצלו זה לכל ילד שלא יכול ואי אפשר ואין לו. אומר, בוא תראה, זה היה הכבוד שהיה עושה לקדוש ברוך הוא בשקט. אז הקדוש ברוך הוא מכבד אותו עכשיו. הוא עשה למען אחרים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה עושה בשביל הבנים שלי, אני אעשה בשבילך גם כן. תזכה לראות עם כל מה שעבר ועם כל השבר. אפילו לא הקטן שבהם בנכדים שלהם, בלי עין הרע. ונתנו. ישר והפוך. אדם נותן, אומר, אני עשיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עשית, אבל תדע שאתה עושה בשבילך. וכך היה מעשה, אמנם המעשה מפורסם, אבל זה רק לכבוד שלמה, אני מספר לכם את המעשה הזה. למה השבת הזאת זה גם שבת קודש, וגם ראש חודש, וגם חנוכה. יש נוהגים לומר פסוקים בירושלים עיר הקודש. נכון? מי לא יראך, המלך הגויים, כי לך יעתה, כי מוצאים 3 ספרי תורה, שבח גדול. לא, אתם אומרים את הפסוקים פה? לא, עכשיו בקדש לא אומרים. יש ויש. יש ויש. מופיע הרבה במחזורים שיוצא. אז שבת כזאת שיוצא גם ראש חודש, גם חנוכה, 3 ספרי תורה. אז כך מסופר, כשבדו את הסיפור הזה, תזכור אותו. מסופר על אדם אחד שהיה מקבץ נדבות. היה עובר ממקום למקום, ראה שזה קשה לו מאוד. קר בחוץ, מצא איזה פינה, היה פושט יד. היו עוברים לידו אנשים, נותנים, היה אומר תודה רבה, אבל כל מה שאדם עושה, לעצמו עושה. מה? נתנו לך מתת... לא היה מוסיף דיבור. יש כאלה היו צועקים לו, אחרי זה תתבייש לך, חוצפן. הוא לא היה. זה מה שהיה אומר כל הזמן. אמר, החיים לימדו אותי. ככה השם הראה לי. שכל מה שאדם עושה, לעצמו עושה. כי מידה כנגד מידה לא בטלה, ובסוף הקדוש ברוך הוא מחזיר לכל האדם. נותן לכל אחד כגמולו, או טוב או הפוך. יום אחד עבר שם המלך. עבר גם בחוף של היהודים. הקבצנים, לכל אחד הוא מוציא ביד ההגונה, נותן. נתן לזה דינר זהב, זה 2 דינרי זהב. עבר ליד הקבצן הזה, הוציא לו 5 דינרי זהב. אמר לו תודה, אבל כל מה שאדם עושה,
לעצמו עושה. אמר לו, מה? אמר לו, זה האמת. אמר לו, למה בשבילי אני עשיתי את זה? נתן לי החיים, 5 דינרי זהב. לא ענה לו. המלך הלך. מחורת חזר, אמר לו, טוב, אולי אתמול, עלה לו החום, הרגיש לו טוב. עבר למחורת, הוציא 10 דינרי זהב. נתן לו 10 דינרי זהב, אמר לו, תודה. אבל כל מה שאדם עושה, לעצמו עושה. המלך אמר ככה, טוב. נגמר הסיפור, להרוג אותו ככה, אני לא יהרוג אותו, אבל מי יסובב לו מיטה. מחורת ביקש מהשף שלו שיכין לו עוף צלוי, ממולא בדברים טובים. טוב, מילא את הכל, קרא לתליין שלו, אמר לו, יש לנו רעל שהורג מיד, אמר לנו, יש לנו רעל מיוחד, נותנים אותו לבוגדים, רק יאריכו ימיתו, אמר לו, לא צריך שיאכלו. אין בעיה. תוך 5 דקות הביא לו, אמר לו, זה סוכן מאוד, אדוני המלך. אבל עושים את זה בתוך העוף מבפנים ככה, בלי ריחות. שם את זה, קצת הריח השתנה, קרא לשף, שים תבלילים טובים, שם, נודף ריחו למרחוק. כיסה את זה, עבר שם בשכונה, לכל אחד מהקבצנים נתן כמה דינרי זהב, בא לעני הזה, אמר לו, דינר זהב, עוף צלוי! זה לא ראה עוף צלוי שנים. אמר לו, תודה רבה, כל מה שאדם עושה, לעצמו עושה. המלך אמר בשקט, זה בסדר גמור. תכף נראה, ספרו לי שהגיעו להלוויה שלך. לא אמר, הלך. זה העני קיפל הבסטה. עשה יומית. מתי הוא אוכל עוף? רץ מהר לבית, הכנס לבקתה, מתה ליפול שלו. אשתו ראה אותו, אמרת לו, מה זה הריחות? מה אכלת לא הבאת לי? אמר לה, כולנו אוכלים היום חגיגה, היום יש עוף. עוף, פה, צלוי. מהר ישבו כולם, הוא מרים שם את המכסה, והם עכשיו איזה ריח, אמר להם, לפני הכל ריקוד. תופס את אשתו את הילדים, מתחילים לרקוד סביב לשולחן, לכבוד השם ששלח להם עוף ממולא, איזה ריחות. אומר לה, תביא את הסכין הבשרי. אומרת לו, אין לנו סכין בשרי. אין לנו, רק חלבי, בחיים לא עסקים בשרי פה. מה טוב, לא צריך, תביא מה שיש, מה יש. אומרת לו, אין לנו איך לאכול את זה עם סכום. אמר, מעדר יש, תביא את המעדר מבחוץ, רק נחצה את זה, נחלק לילדים. היא פותחת את הדלת לצאת להביא את המעדר, פתאום רואה אנשים רצים פנימה לתוך הבית שלהם. היא זזה הצידה, צועקת, מה קרה? שקט לפנות דרך, הנסיך הגיע. טוב, הוא זז הצידה. מה קרה? נכנס הנסיך, 2 שורות עומדים לפניו שומרי ראש. אומרים, אנחנו היינו פה בצייד, הנסיך צמא, תוציאו מה שיש לכם. אין לנו כלום, קצת מים בחמת. מזגו לו מים, שתה, אמר, אני רעב, איזה ריח, ריח טוב. תפס את החרב שלו, חתך חתיכה, שם בפה. לא עובר 2 דקות. וואי, אתם הרעלתם את הנסיך. אני הרעלתי את הנסיך? חס ושלום, באתי לאכול את זה. אתה בוגד במה? נתנו לו מהר, הזיקים בידיים וברגליים, העלו אותו, לוקחים אותו לתלייה. טוב, מהר, שמוע עשתה כנפיים שהנסיך נרצח, התנקשו בו. מגיעים למלך. מה קרה? הוא רעל הנסיך. הבן, וואי, בחיות גדולות, איפה, מה קרה? מספרים לו, מי זה? הביאו את הקבצן הזה, עומד לפני המלך, המלך מסתכל עליו, אמר לו, רעלת את הבן שלי? אמר לו, חס ושלום אדוני המלך, קיבלתי היום בבוקר ממישהו עוף, הבאתי לבית, עוד לא הספקתי לאכול, נכנס הנסיך, אמר, אני אוכל, אכל! הוא לא שאל אותי. המלך אמר לו, כל מה שאדם עושה, לעצמו עושה. אני חשבתי שאני מרעיל אותך, אני הייתי אותו איש. בסופו של דבר, בור קרא ויחפרהו ויפול בשחת יפעל. אמר לו, אני מלך גדול, מולך על מאות אלפי נתינים, קבצן יהודי אחד חינך אותי. כל מה שאדם עושה לעצמו עושה. תנא הכין לו. לעצמו. נגמר הסיפור. שר הכין לו. קשה מאוד, אבל ככה זה. אומר רבנו יוסף, חיים תלמד. אדם אף פעם לא עושה בשביל האחר. אמנם השם זיכה אותו, נתן לו, אתה נותן לשני. אבל תדע, ברגע שנתת, הקדוש ברוך הוא אומר, זורע צדקות.
זרעתי את הצדקה שלך עכשיו. אל תדאג. זה יגדל ויגדל ויגדל ויגדל. יום יבוא והצדקה הזאת תחזור לך בכפל כפליים, בלי שתשים לב בכלל. ורואים את הדבר הזה. מחוש הקדוש ברוך הוא מראה איך אדם שעושה למען השני לא מפסיד. לא דיברתי על העולם הבא. העולם הבא זה עוד עניין. הוא זוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מראה לו. איך הוא נותן? אז זה מכבדו בחייו, מכבדו עם אותו. כתוב שיוסף הצדיק שמע למה שאבא שלו ביקש ממנו וקבר אותו. מי קבר את יוסף? שרבנו. שאמר השם, אתה קברת את יוסף? מי קבר את משה? השתבח שמו בעולם. מה זה מראה? אומר השם, מה אתה חושב? שאין לי דרך לשלם לך? אלא אתה תעשה את שלך בסוף הכבוד לבוא. אני אעשה מה שצריך. אם כל אחד היה עושה משהו קטן, עוד חסד יותר ממה שהוא רגיל. איזה דור זה היה? בפרט עכשיו שאנחנו צריכים להרבות בחסד. מה יעשה אדם ינצל מחבלו של משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ברוך השם, התורה יש בכל פינה. אבל גמילות חסדים גם כן צריך. כל אחד, מה שהוא יכול. לפעמים אמר לי מישהו, לא היה לו כסף, אבל היה לו הרבה חוכמה. הרבה ידע שהוא ספג במהלך החיים. הוא אומר לי, הייתי אומר לאנשים, חבר'ה, נפתח גמר חדש. מה הגמח? גמח עצות. אחרי התפילה, כל מי שיש לו בעיה בכל תחום יבוא, אני אשתדל בעזרת השם לעזור לו. הוא אומר שהדבר הזה יחזיק הרבה זמן. תחשוב על זה. יש לאדם עכשיו בעיה מסוימת. בא, מקבל עצה. אין חכם כבעל ניסיון. כמו הרפירר ברפואה. הוא אומר, יש לו ידע בהרבה דברים. הוא רואה בן אדם עכשיו, בא, שאל אותו על הדירה שלו, שיש לו, הוא בסחירות ויש לו נזילה. אמר לו, אני אבוא איתך. הלך איתו לראות. אמר לו, כך וכך תעשה טוב. אבל תדע, למה בסחירות? בוא נראה. ישב איתו קצת, על החשבונות, על העניינים, הוא הולך, תקנה דירה, קנה דירה בערד, ברוך השם. הוא לא גר שם, אבל הוא מזכיר אותה, וכך וכך כסף, שלם מזה את המשכנתה. הוא אומר, אם לא האיש הזה שפגשתי, שיש לו גמח עצות. עכשיו זה, אני חושב שכל אחד פה, ברוך השם, חכם, ספג הרבה ידע. מה שהקדוש ברוך הוא הראה. אם לא תדעי לך יפה בנשים, אתה לא יודע מה עושים, צאי לך בעקבי הצון, ורד גדיותיך על משכנות הרועים. אתה לא יודע משהו שעל אביך ויגד לך, זכניך ויאמרו לך. יש לו שכל, הוא ראה עולם. הוא ראה מה אמת, מה שקר, מה לקרב, מה לרחק. היה עכשיו סיפור איום ונורא. באחד הערים החרדיות, הגיע לשם ברנש אחד, אמר להם, רבותיי, אני לא יכול להאריך בדברים יותר מדי, בדרך כלל עומדים אנשים אחרי התפילה, והם מספרים סיפורים שקשה להם. כאן יש בדיוק הפוך. יש אדמות שעכשיו, הנה האישור בידי, הופשרו לבנייה באשקלון. יש כאן חצי דונם, קונים אותו ב-$25,000. הבנייה של הדירה זה עוד כך וכך, היום אנחנו בונים, עוד שנתיים אתם עושים למעלה ממיליון שקל. מי עושה בשנתיים מיליון שקל? הוא אומר, התחילו לשמוע פרטים, אנשים התלהבו וכו'. אמר, אני, אין לי יותר מדי, זה רק שטח מאוד מוגבל, 10 אנשים ראשונים, זה מה שאפשר. אני רצתי בכוונה לאזור של בני התורה, כי אני מעדיף שאתם תעשו את הכסף. רצו מהר, הצעירים שבהם. רצו, אמרו לאישה, אתה בטוח? כן, הנה. הביאו להם מצלם, מצלמים, תראה. הכל נראה לו טוב לפי הרשויות. הלכו, עשו הלוואה בבנק, $25,000. נתנו לו, אמר, אני איתכם בקשר עוד שבועיים, אנחנו עושים כנס, עד היום הם מחכים לכנס הזה. ברח. היה שם אחד מבוגר בבית הכנסת, הוא עצר צעיר אחד, אמר לו, לאן אתה רץ? אמר לו, $25,000, מיליון שקל תוך שנתיים. אמר לו, ראית פעם מחלקים מתנות ככה? אמר לו, הזקן שלי לבן. אני כבר ראיתי הרבה כאלה שמחלקים מתנות, תיזהר. אם מגיע לך מיליון שקל תוך שנתיים, בורא עולם יביא לך את המיליון שקל. לקחת, להשקיע על קרן הצבי, מה הוא הביא לך? יש מסמך. הוא אומר לו, מה זה המסמך הזה? כבר אתה רץ להביא את הכסף? חכה. הוא אומר לו, אבל שלא יתפסו לי את המקום. הוא אומר לו,
פה האמונה שלך. לך, תרים טלפון, באמת יש קרקע כזאת, אופשרה, יש פה עורך דין בתמונה, יש מישהו? אמרנו, נראה לך גם שהמדינה תיתן לסתם ברנש שימכור פתאום חלקות כאלו? ולמה שהוא ימכור ב-$25,000? למה לא ימכור $200,000 והוא יעשה 200,000? מה רע? הוא לא חשבתי על זה. אמר לו, תשמע לי, אל תרוץ. אבל אם אני מפסיד, אמר, אתה לא מפסיד. אחרי זה הוא סיפר, הוא אומר, נשקתי את הזקן הזה, אמרתי לו, איזה טיפש מי שלא נותן עצה מן הזקנים. הם ראו עולם, הם יודעים. זה גמח. מה זה לא גמח? זה לא גמילות חסד? לפעמים אדם הולך פותח עסק, מסכן מההתלהבות שלו, הוא כבר שופך את כל מה שיש לו, הולך תשאל יהודי שהוא מבין בזה. לפעמים זה הצלה גמורה להגיד לבן אדם, אל תעשה, תמנע אותו. זה לא שעין שלו צרה, זה שיש לו עין טובה, הוא רוצה שתצליח. שם יוסף היה, יוסף היה בשביל כל אחד ואחד מהעם, כל אחד מה שצריך לקבל, הוא נקרא מנהיג אמת, כי הוא רוצה להיות העבד למען השני. כל הלומד תורה בשביל ללמד תורה לאחרים. יצחק לא צריך בבתי כנסיות ובתי מדרשות, סתם בחוג של המשפחה. נפגשנו בר מצווה, חתונה, שבת חתן, אזכרה להבדיל. אמרת להם דבר תורה ששמעת, הלכה. זיכית את כולם. למדת תורה בשביל ללמד, מזכים אותו גם ללמוד, גם ללמד, גם לשמור, גם לעשות, גם לקיים. כי אתה לומד בשביל אחרים. כמה הדבר הזה גדול לפני השם. אז זה נכון כל הדורות, אני חושב שבדור שלנו יותר מכל הדורות. כי בדור שלנו אנחנו יודעים שכל רגע ורגע משיח צריך לדפוק, צריך להיכנס. אז רואים את החבלים הגדולים של בעוונות הרבים, כמה קשה. כמה קשה, כמה מחכים. כל רגע, אבל יש עוד אסון בר מינן, שמגדור פרצותינו. ברוך הבא כבוד הרב. אז אדם רוצה להינצל, מה יעשה? יחזיק בפלך הזה, בתורה ובגמילות חסדים. ועד השם יתברך יזכה אותו. אתה עושה את ההשתדלות שלך, לא רק שאני אזכה אותך בעולם הבא, גם בעולם הזה. אם אתה שמש, אז אני אגביה אותך יותר מכולם. שמזכה אותנו לגאולה שלמה בקרוב. בניין בית המקדש ימהרה בימינו, אמן. אמן, חזק וברוך ובחן הגעה ולכושר אמן. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדונה חפץ למען צדקו, דיב תורה וידיב. אמן.